הפנס הזה של הולוסן, ה-PID-K, מותאם לאקדחים קומפקטיים. שימו לב איך הוא יושב בדיוק על הגוף של ה-SIG Sauer P365X מקרו. הוא מגיע כמעט מיושר עם הקו, רק המנורה בעצם בולדת החוצה. ויש לו הפעלה משני הצדדים של הפנס. לחיצה אחת מדליקה אותו, לחיצה שנייה מחבר אותו, לחיצה משני הצדדים משנה את העוצמה שלו. אז, כמו שאתם רואים, יושב בצורה מאוד חלקה, מאוד שטוחה על האקדח. תכף אנחנו נעבור למצב חשוך לחלוטין, כדי שנוכל לראות כאן בתוך המטווח את האלומה שלו. חושך מוחלט, ומדליקים את הפנס. שימו לב, האור שלו מאיר חלק מאוד משמעותי ממרכז החדר. יש במרכז האלומה אור חזק, והטבעת אור ההיקפית מאוד בהירה ונחמדה. בואו נעבור עוצמה. הופ. זו חצי העוצמה של הפנס. הפחתה משמעותית בתאורה, עדיין ניתן לראות. פה יש לנו 250 לומן, 3000 קנדלה, ואנחנו חוזרים עכשיו 500 לומן ו-6500 קנדלה. הקנדלה אומר בעצם כמה עמוק ורחוק התאורה המרכזית מגיעה, כמו שאתם רואים מאוד מאוד חזק, וכמה יכולת ההערה ההיקפית של הפנס. בהחלט תאורה מאוד יעילה בחדר גדול. טוב, אז אחרי שירינו באקדח הזה וראיתם מה הפנס הזה מסוגל לעשות בתנאי חשיכה, הוא בהחלט מסוגל להאיר חדר מלא, מקיר לקיר. המטווח הזה די גדול, די רחב וגם די ארוך. האלומה שלו פה מילאה את החדר, במיוחד במרכז, איפה שהאקדח אמור לראות ולפגוע. לא הייתה לנו שום בעיה לעבוד עם הכוונת השלכה, זה לא הסתיר את הנקודה ולא שום דבר אחר.